אתמול במקום הכי גבוה בתל אביב, בקומה 49 של מגדלי עזריאלי, גילי מיילי המשיך במסע ההתנצלויות והסולחות שלו. נהנה לראות את לבנה. פעם ראשונה שאתם נפגשים מאז? ראשונה מאז שהיא יצאה מבית אח הגדול, אני רואה אותה, כן. שאמרת לה כמה דברים, בוא תספר לי קצת. I love you, נשיקות, אני חולה עליה. למי שקצת שכח ולא ממש זוכר איך נראתה הפגישה האחרונה של גילי ואבא שלו עם לבנה, אז למרות שזה לא הכי נעים, אנחנו כאן כדי להזכיר לכם. קצת יותר משבוע אחרי שנכנסו הדיירים לבית, גילי ורוני מיילי פשוט ירדו לחיים של לבנה. הרי את גבר, את לא אישה, אין לך ריח של אישה. והיא, למרות שניסתה, לא ממש הצליחה לספוג את ההערות הפוגעניות האלה. אתמול, שלושה חודשים אחרי, הם נפגשו שוב, אבל כנראה שאוויר הפסגות של תל אביב והשמפניה שזרמה בהשקת העונה הרביעית של TLV גרמו להם להתנהג ממש אחרת אחד עם השני. אני יודע כמה אתם רוצים את זה, לבנה. אם את כועסת עליי, שנה טובה, אני מתנתן. שנה מתוקה, ושיהיה לך רק טוב בחיים. במסגרת מסע הסולחות של גילי היה גם ניסיון לשלום עם ענת שלא ממש צלח. אתה מספק אותך כל כך רבידות ונועם, אז לא רק עם הקשקושים הדבילים האלה. כנראה שענת עדיין, עוד פעם, היא עדיין במשחק. ענת, נשמה, שיהיה לך שנה טובה, תתעוררי, אנחנו לא במשחק, את רואה? זה כל כך פשוט לבוא ולומר שלום כשזה אמיתי, ואני הייתי אמיתי. כנראה שאצלך לא קיבלת, זה ברת. בסדר, ענת, לא צריך לדבר. הכי כיף תמיד בחיים זה לנסות לפתוח דף חדש ולהתחיל עם דף נקי וטוב. אז שיהיה שנה טובה לך ולגילי ולכל משפחת מיילי ולכל עם ישראל. ואל תשכחו, דבר הכי חשוב, לבן הזוהרים, היזהרו מחיקויים. ומהפיוס הדרמטי הזה נעבור לידיעה פחות משמחת. עדיין לא הספקנו להתאושש מהפרידה של יהודה ונינט. היום יום חדש, יכול להיות, יש אפשרות שמישהו יפקה על הסט. היום בצהריים התבשרנו על עוד זוג שמפרק את החבילה. אחרי 17 שנה של זוגיות ושתי בנות, שירה בת ה-13 ואמא בת ה-8, גלית גוטמן ובעלה זיו קורן נפרדו. נעלם לי הבא. בדומה לפרידה של יהודה ונינט, גם גוטמן וקורן החליטו על הפרידה כבר לפני חודש, אבל רק היום הם הוציאו את זה החוצה. קורן כבר הספיק לעזוב את הבית המשותף. אני חושבת שכמה שניסינו להיות מוכנים לזה, זה תפס אותנו לא מוכנים, כי לא ביום אחד מחליטים שנפרדים, מן הסתם. הרעיון הזה שלה שודר כאן אצלנו בערוץ הבידור לפני שנה, במסגרת התוכנית Small Talk, בה היא דיברה בין השאר על הפרידה הראשונה מבעלה שהתרחשה בשנת 2007. האם הם נפרדים? הם כן נפרדים? הם לא נפרדים? זה משהו שנותן המון המון חומר לתקשורת. גוטמן לא חששה לחשוף את הגיהנום הפרטי שעברו היא וזיו במסגרת תהליך הפרידה הראשון. זה היה כאילו לצפות בלוויה של עצמך ועודך בחיים. ואז זה כל הזמן היה לזה פולו-אפ. במשך שבועות, בכל העיתונים. היה נורא קשה להבין שזה אנחנו, שמדברים עלינו כל הזמן. אם אחרי מה שהם עברו אז, הם חזרו לחיות ביחד, אז כולנו מקווים ומצפים שגם הפעם הם יצליחו לאחות את הקרעים. Into my arms, oh Lord.